היית נעלמו לי. זה כבר היינו בסיטואציה. אבל אני יכול, כשאני מחפש, הם חוזרים. נכון, אז הנה. אבל למה הם לא מופיעים לי כל הזמן? לא, כי אתה באנשי קשר רק מהוואטסאפ. מה? אתה באנשי קשר רק מהוואטסאפ. היית בזה, רענן בא. יש בפייסבוק. זה דברים שנמצאים שנים ואתה לא יודע איך, כן. זה דברים שמחזיקים מעמד שנים, כן, ממש. מה, זה לחם? יהיה? זה יהיה, כן, פוקשות. המוח שלו תפוס, את יודעת לעשות גם במוח? איי, נכוויתי! איי! פיזיקאי! מה זה יהיה? היה סוף, כל הקרחונים יהיה ב-60 מטר, זה היה... יום אחרי מחר, גם יודעים שלא זה בדם, וזה הזכיר לי את היום שאחרי מחר. נכון, כי עכשיו רק עליו מלאכה. זה מפחיד, זה יותר מדי מציאותי, שזה יכול לקרות באמת יום אחר. שמו את המפס הזה, יבואו, הנה, אתם רואים, זה לא יכול לקרות, אבל זה התיאוריה שלו. שהם כרגע ברפואיים, אבל בשנייה זה כתוב שלא כתוב עכשיו מסתבר שבאחד העיצוב היה אבל הגביעים האמיתיים הם החלום של הילדים שלי גביעים ומדליות בשביל ואחר כך אני אעשה להם ארון לא במקרה אבל יש גם סיורים בחינם שכל מיני סטודנטים לא, זה ברור, אבל שרוצים יש רגע, בבריסל יצא לך פיה? לא הייתי בבריסל עצמה, הייתי כאילו... אחותי ובעלה ואחת הילדות. אפשר לחכות, ואז נתחיל לעבוד כזה כולנו. אוקיי. אז לא ידענו איך לעשות את השולחנות שכולם יכולים לעבוד שם בחוץ. זהו, בדיוק, אז נראה לי מה שנעשה נשב כולנו, נקשקש, ואז נקום ונעבוד כאן במרחב וכאן נראה לי... אפשר לפצל. לא, מים. אין לה תעסוקה. יש לך אסוציאציה לא טובה, אבל היא יפה. לא, היא לבבה, הייתה כזאת סבלה. עשה לי. אמא של סבא שלי. זה? באמת שהיינו, אני גם רוצה חביב כזה, אבל היא לא מה. אז זה גם היה כזה. מה העניינים? מסכן, אה? בחור טוב, בחור טוב. על אבא שלו. אבא שלו טומטם, אבא שלו גמר לו את הקריירה. ראית תוכנית טלוויזיה?
הוא זה שדחף איזה משיקום למה? לא. אמרתי לך שרזית. סבתא יש יין. זה לא דרש פירוש. יין. זה הגג לו, הוא מודע. יש לו צריכה כמה מיליונים בשנה. כמה מיליונים בשנה הוא מרוויח הבוזגלו? תעשי, כן. ממש. לא היה קשה לבחור. ככה ג'סי למה. יום. אז אהלן לכולם. גם לרונן. מי גם היה באוגוסט, ונני היה במאי, היה לא אמרנו פה? סבבה, אבל יש עוד חודשיים. יש עוד חודשיים. אז גם לך מזל. טוב, אז אני אספר לכם קצת עליי ומה אנחנו נעשה. אנחנו ניסינו ליצור איזשהו תפריט ביחד עם לימור, תפריט ששמח את כולם, ממש מגוון של דברים. שהרעיון שלו זה איך להבריא מתכונים ואיך אפשר להכין אוכל שאנחנו אוהבים, גם כל מיני מתכונים מוכרים, איך אפשר להבריא אותם קצת ואיך אפשר להכניס את זה גם למטבח יותר בקלות. ותוך כדי הסדנה אני גם אדבר ואתן כל מיני טיפים של איך אפשר להכניס קצת חומרי גלם שהם יותר מזינים לנו בכיף ובקלות, וכמה זה בסופו של דבר חשוב שלא משנה מה אנחנו אוכלים, שזה יהיה טעים ושזה יהיה מזין לנו וייתן לנו אנרגיה. אז קצת על עצמי, אני מתעסקת בבישול בכלל כבר למעלה מ-17 שנים. למדתי בלונדון בישול, וכשחזרתי לארץ אז עבדתי בכל מיני מסעדות בתל אביב, באונמי, פנגיה, כרמלה בנחלה, והיה לי ככה איזה שאיפה בראש שתהיה לי מסעדת גורמה, בישול מולקולרי, ומהר מאוד אחרי עבודה קצת במסעדות, וגם שרואים מה קורה מאחורי הקלעים וגם העבודה הפיזית המטורפת, הבנתי שזה פחות הכיוון שלי. בכלל, קצת מה שקורה מאחורי הקלעים של המסעדות, פחות מבחינה עבודה עם השפים, שרובם קצת משוגעים. באמת יש שם הרים של שמנת וחמאה ושמן, ושמן שמתגנים אותו ולא כל כך מחטיפים, ולי זה מאוד מאוד הפריע. תוך כדי גם נולדו הילדים שלי, יש לי 3 ילדים, בת 3.5, 5.5 ו8.5, והיה לי מאוד מאוד חשוב לבריאות. לנסות להכניס להם תזונה קצת יותר בריאה ומזינה. והתגלגלתי והגעתי למסעדה שנקראת משק ברזילי, שבעבר זו מסעדה צמחונית אורגנית, שבעבר היא ישבה ליד הוד השרון, והיא עברה לפני משהו כמו 4 שנים לנווה צדק. אז הייתי השפית שלהם במשך 8 שנים, וממש צמחתי וגדלתי איתם. הוד השרון זה היה שם במחנות? הייתה להם חנות קטנה, זה היה כן, בירקונה, זה ישב בירקונה. זה מושב כזה קטן בין פתח תקווה להוד השרון, עם גינה ענקית שכל בוקר קוטפים, עשבים, ירקות, כל מה שיש, זה מה שאוכלים, מזה מכינים, זה חלום, באמת באמת חלום. וגם המקום התחיל ממש בית קפה קטן שבישלנו על פלטות, ולאט לאט צמח ונעשה מסעדה. וזהו, והיום בתל אביב היא מסעדה שהיא טבעונית, היא כבר לא צמחונית. ואז אני החלטתי שאני נוטשת וחוזרת לדרום, אני במקור ממיתר, אז חזרתי למיתר. וזה מה שאני עושה שם עכשיו, השאיפה שלי הייתה גם להביא לדרום קצת יותר מודעות ופתיחות לנושא הזה של תזונה בריאה, וגם ללמד אנשים איך לעשות את זה בכיף. אז אני עושה סדנות של בישול בריא ויוצאים להבראת המטבח, והרצאות בארגונים, וערבי תרבות בכל מיני יישובים. זה מה שאני עושה ואני אוהבת את זה, ואני מקווה שגם תהנו כאן הערב. אנחנו נתחיל ככה עם פוקאצ'ות וכמה ממרחים, שאני אסביר ואדבר עליהם. כל זה אנחנו עושים? כן. וואו, מאוד יש קלסר. וציון בסוף. זה לא מבחן אמריקאי? זה מבחן אמריקאי. כן. תחזירים את זה לחיים ולימור? ברור. יש גם את האומנותי השנה. תודה. תודה בידיך נאמן. זה מתבזבז. יואב מומחה. אני שומע מומחה, חבל שזה יום טוב.
אם לא נדנת אותו, לאט לאט משתחרר. זאת אמרתי לך. התחילו להעביר? הרבה. להעביר את ה... שימי שמה. צריך קצת שלך. תודה. מזל טוב. פחות מחצי הדרך. טוב, את המים, אפשר? יש לה עוד חצי ועוד רבע. הלוואי. לאט לאט. לא בטוח. סבא, נותן תקווה. סבא רק רק איתך. בקיצור. לא נורא לי מועבר חלק כל... 30, מה זה 40? הייתי צריכה לעשות את זה צעיר. אני צריך לעשות את זה מזמן. שתתחיל אפליקציה דרך הטלפון, נוכל להעביר להם את זה, אז מה הייתה לברירה? יאללה, אמא, תתרכזו. אז אנחנו נתחיל עם הפוקה. קצת עדיין תשבו לכם בניחותא, נוכל לנשנש ואז תקומו לעבודה. אז קודם כל אנחנו עושים את הפוקאצ'ה מקמח כוסמין. קמח כוסמין זה קמח שכן יש בו גלוטן, הוא אחד משבעת זני החיטה, הוא סוג של חיטה קדומה שיש בו הרבה יותר חלבון מאשר חיטה, הוא פחות מעובד, הוא לא מהונדס גנטית, יש בו יותר ויטמינים ומינרלים והוא טיפה יותר מתקתק, ובגלל זה הוא קמח שממש כדאי להחליף אותו. עכשיו היום יש כמובן הרבה יותר מודעות לדגנים מלאים, זה לא משהו שהוא זר כל כך, והרבה אוכלים קמח חיטה מלא, אבל קמח חיטה מלא, מלבד העניין שבאמת יש בו הרבה גלוטן ושהוא מהונדס, יש גם את העניין שהוא פחות בריא לנו, שהוא מתעכל יותר קשה לו להתעכל לחיטה, והוא גם הרבה יותר כבד, וכשאוכלים באמת קמחים לחמים שהם רק מחיטה מלאה, זה מאוד קשה, דחוס, הרבה אנשים לא אוהבים את זה, והכוסמין, היתרון שלו זה שיחסית לא מרגישים אותו. הפוקאצ'ה הזאת שהכנתי זה בסיס, זה בצק מאוד בסיסי של בצק שמרים, יש לכם את המתכון שם, שאפשר דרך אגב להכין ממנו גם בצק לפיצה, וגם אני הופכת אותו ללחמניות, אני מגלגלת אותו, עושה לחמניות. זה מה שאני עושה כל הזמן. חלות לשבת. מהכל, חלה לשבת, הכל, בסיס, האמת שלא תמיד אפשר להשיג אותו, את יודעת? אני לא תמיד משיגה. אז היום ממש קל להשיג אותו, קודם כל יש אתר שנקרא... בסופר אפילו, לפעמים, הנה, אני חושב לא רציתי לקנות להם. נכון, יש. הוא עובד? כן, עובד, בסדר. אם את זה כמה כוסמין, אבל קשה מאוד להשיג. בסדר, אני פה רציתי שזה... אני רוצה לכל פתרון. ספרי לו על זה. עכשיו רוצים להימנע. אז תשבו אותם. אצל התחנות... דרך אגב, יש אתר שנקרא מזווה. אני לא יודעת אם אתם מכירים שהוא אתר מעולה שהוא מגיע עד הבית, במרכז לדעתי זה גם לא עולה משלוח, וזה מישהי הייטקיסטית שפרשה שיש לה אתר עם הכל אפשר להזמין, כל המוצרי בריאות למיניהם במחירים ממש סבירים. המזווה? המזווה. אז כן, זה נקרא המזווה מאגוז ועד תמר או משהו כזה. דברים מדהימים יש לשם, ובלי קשר, אני חושבת שיחסית מאוד קל למצוא היום, גם המחירים ירדו בצורה משמעותית. קשה, באמת? לא גבוהים אני אומרת. כן. לא, אבל קשה למצוא. קשה למצוא. לא קשה. בשופרסל אין כמעט, מביאים איזה 3-4 יש לכם רב פחים לוי וזה. כאן, פחים שאיתם אנחנו כוונה. הכל טוב. אתה לא שומע. מה הכוונה בגיוון? לך בהרצאה. הרעיון של הגיוון בממרחים זה קודם כל, אני מאמינה שאתה מסתכל על מתכון, מסתכלים על מתכון, עושים אותו פעם אחת וזהו. מהפעם השנייה כל אחד לפי הטעם שלו, לפי החומרים שאוהבים, לפי מה שיש במקרר, יש כאלה שאוהבים יותר שום, כאלה שאוהבים יותר מלח, יותר לימון. אז קודם כל עושים מתכון פעם אחת, לומדים לקרוא אותו, ואחרי זה באמת הולכים עם הטעם האישי.
ומעבר לטעם האישי זה גם עניין של רכיבים. אז אנחנו נעשה שני ממרחים, אחד טחינה סלק ואחד ממרח של מעין ממרח גבינה על בסיס של קשיו ועגבניות מיובשות. ובמקום העגבניות המיובשות אפשר להשתמש בפלפלים כלואים, אפשר להשתמש בעשבי טיבול, זה מהמם, אפשר לעשות מגוון של חומרי גלם ולקבל גם צבעים שונים וטעמים שונים ואיכויות שונות של מה שאנחנו נכניס, אז זה נורא נחמד. עכשיו, בממרח גבינה הזה צריך בשבילו בלנדר שהוא קצת יותר טוב, למרות שכמעט כל בלנדר עושה את העבודה. הבלנדרים הממש טובים יעשו את זה חלק לגמרי. בלנדר הזה נגיד לצורך העניין הוא חצי כוח, הוא כבר עבר הרבה. מה? מעבד במזון גם אפשר, וזה יוצא טיפה גס, אבל אפשר, אין עם זה בעיה. וגם העניין של המרקם, זה מה שאוהבים, מי שאוהב את זה יותר חלק או יותר גס. הרבה גבינות טבעוניות, הבסיס שלהם זה על אגוזים, זה בדרך כלל על קשיו, כי זה נותן ממש טקסטורה ומרקם גבינתי, אבל גם יש הרבה גבינות על בסיס של מקדמיה, זה מקדמיה נגיד, שזה מאוד טעים ומאוד יקר, ממש, כן. מאוד שמן, נכון. שלי גם מטופו. ומטופו אפשר לעשות, ומסויה אפשר לעשות. מקוטג' מטופו. נכון. נכון, מהמם. אז מה שאנחנו נעשה, גנבת לך רגע את הכף, 4-5 שעות במים. עכשיו, קיצור תהליכים. למה להשרות? כדי לרכך אותו שהוא יהיה כמה שיותר רך והמרקם יהיה חלק. עכשיו, בהחלט. זה עובר איזשהו תהליך ראשוני של מעין הנבטה, בדיוק. וגם כל הלכלוך יוצא, וגם הוא הרבה יותר קל לעיכול. אז אנחנו הוספתי שום אחד, אני מוסיפה עגבניות מיובשות. אפשר עגבניות שיש בסופר, אפשר תשלמות, אני קונה את אלה כי הם יותר קל להשתמש בהם. מה שאני מוסיפה לזה זה אבקת שמרי בירה. אבקת שמרי בירה זה נוצר בתהליך של תעשיית הבירה. זה אבקה שנותנת טעם גבינתי. היא אבקה שעשירה מאוד בוויטמינים ומינרלים, במיוחד מקבוצת B. נותנים את זה לאנשים שהם מאוד חלשים, גם הרבה לחולי סרטן. ומעבר ליתרונות התזונתיים, זה נותן ממש טעם של גבינה. עכשיו, הכושים העבריים בדימונה, נגיד, משתמשים בזה, זה האבקת מרק שלהם. הם ממש מוסיפים את זה לתבשילים, לקציצות, למרקים, להכל. מה זה עשוי? זה עשוי, זה עובש, זה מפטריה במקור, שגדלה על סוכר, שמייבשים אותה וטוחנים אותה. אני אעביר ביניכם, תריחו את זה, אבל לא ממש יש לזה איזה ריח אותם ממש אהובים בצורה הזאת, כן, טיפה מסריח בצורה הזאת, אבל... אבקת מרק. כן. אני בזה, בפלפל חריף. מלח אני לא אוסיף עכשיו, אני אוסיף אחרי זה, אנחנו נטעם. מה שאני טיפה מוסיפה לזה לא חייב, אבל טיפה מייפל, כדי לתת לזה איזה קיק של מתיקות. אגב מייפל טהור, ולא זה של אפיקול שהוא... כן. שדרך אגב אני גדלתי על זה, על האפיקול הזה. זה היה חלום, ושטעמתי את זה, זה היה נראה לי מגעיל. פעם הראשונה זה בהתחלה, כן. בהתחלה כן, אבל לוקח זמן, ברור, לוקח זמן להתרגל לזה, אבל זה מדהים, מדהים. אנחנו חיים כן, ממש. אז אם רכיב חובה בבית, למה לא כתוב הכל. גם אם משהו מתקלקל לכם, אני מרגישה שהוא, אני אומרת על מייפל, שזה מתקן הכל. או מקלקל הכל. לא, אין סיכוי, אין אני מצב. לא סובל לזה. באמת? תלוי אם זה בכמות גדולה, זה מאוד מורגש.
בדיוק. בדיוק, כן. עושים מצבות של השקעות. אבל יש לי תפרים, רק ביום שלישי עשו לי את זה, בשבוע הבא. מה זה סלק? כן. הוא קצת קשה לו עם הרבה דברים. נכון? כן, כן, אני קולטת. את שמה לב. בסדר, נזרום איתו. אוקיי. טורבו, לשים לטורבו. טורבו שורף ולא שמים אף פעם על טורבו, זה חוק. זה חוק. שליתי לה. טוב, הממרח השני, סבבה? הממרח השני זה טחינה סלק. כן, אוקיי. נני, תעשה לו יותר רחוק. הממרח השני זה טחינה סלק. עכשיו, זה נורא, קודם כל זה נורא נחמד כי מקבלים את היתרונות של הסלק. לא כל כך מרגישים טעם של סלק, מרגישים איזושהי מתיקות קטנה, אבל לא מעבר לזה. חוץ מזה, שוב, אמרנו, אפשר לגוון עם כל הדברים, אפשר לעשות את זה עם, אני אוהבת לעשות את זה עם בטטה אפויה וקצת קורקום, זה יוצא ממרח ממש כתום. רגילים לחשוב על טחינה, או טחינה רגילה או טחינה ירוקה, זה בערך מה שישראלים אוהבים. אז באמת אפשר לקחת את זה לכל מיני כיוונים, גם עם עגבניות, להכניס לבפנים עגבניות. הבנתי שאתה בענייני שאריות, אז לא, זה טוב, שתדע לך שזה... אפשר לשים קומפוסט. אצלנו שום דבר לא נראה זה. אז נגיד עגבניות שהן בסוף, אז אם אני בישלתי, אני פשוט חותכת אותן, מכניסה אותן לתנור, כשהתנור סגור, ובבוקר הם ממש כמעט התייבשו, הגירו את רוב הנוזלים, וזה ממש עגבניות מיובשות, סליחה, מדהימות. וגם אפשר להוסיף אותה עם טיפה פפריקה, וזה יוצא טחינה אדומה ממש ממש טעימה. רגע, על תנור שסיימת לבשל בו, כאילו ש... כן, נגיד התנור אפייה עכשיו, החום אז השיעורי. אני תוקעת את מה שיש, או פלפלים, וזה מתייבש וככה כל בבוקר. הלילה פשוט. לא צריך לפרוס את זה? כן, בטח. איך את פורסת העגבניות. אותם? פרוסות. עגבניות גדולות פרוסות, ושרי גם אני פורסת לפרוסות קטנות כאלה, וזה נעשה הם גם צורכי יותר עגבניות. מלח, שמן, זית, אפשר גם טימין, פלפלים אוהבים, וזהו, להכניס את זה לתבנית, וזה יוצא ממש מדהים. עכשיו, מה שחשוב זה קודם כל להוסיף את המים ולטחון את הכל ביחד, ורק אז להוסיף את הטחינה. אז אנחנו נעשה את זה. עכשיו, הטחינה שאני מוסיפה היא טחינה מלאה, שהיא עשירה פי 5 סידן בדיוק מטחינה רגילה. גם אני חושבת שהיום המחירים של טחינה רגילה ומלאה הם ממש אותו דבר. הטעם שלה טיפה יותר מריר, לוקח קצת זמן להתרגל אליה, אבל גם אני חושבת שאחרי שעוברים לטחינה מלאה, קשה לחזור ללבנה. זה גם פשוט יותר טעם אחר. מלוכה קצת. נכון. יותר עמוקה, אתם יותר... טעמים יותר מלאים, זה נכון. אז אני עושה את זה ממש כמו טחינה לכל דבר, עם מלח, שום, מיץ לימון, ממש הכל כמו שטחינה רגילה. מה היתרון של מלח כזה ולא מלח? אז אני אספר. יש לנו מלח סוונטי, שממש מלח מאיזה ימה בגיאורגיה. סוונטי. יש שם מלאיה גם. זה לא שמעתי. אבל יש לו טעם... מאוד מיוחד. אנחנו נביא אותו תכף, שנגיע להמשך. תגידי מה דעתך. מהמם. כן, אנשים. יש המון סוגים. אז יש, בדיוק, אז יש המון סוגים של מלחים. המלחים העיקריים זה המלח הימלאיה שהוא הוורוד. יש שחור גם, לא? יש גם שחור, נכון? השחור הוא עם גופרית. ויש לו טיפה... הם לא משתמשים שם במלחים האלה. הם לא משתמשים, ברור. כל הדברים האלה אנחנו הם שמשתמשים במערב ולא המדינות המתפתחות. והמלח השני, לא, זה מלח אטלנטי, שהשקית שלו נפחה כבר שקופה מרוב שימוש. המלח האטלנטי הוא מלח אפור, והמלח הימלאיה הוא מלח ורוד. והם מגיעים בכמה רמות של טחינה גם. אפשר... אני לא יכולה ללכת אחורה. הם מגיעים בכמה רמות של טחינה, אני מחליפה אותם לכל דבר. עכשיו, מה היתרון שלהם באמת?
שיש בהם הרבה יותר מינרלים ממלח שולחן. מלח שולחן זה מלח שהוא מאוד מאוד מעובד, קודם כל, בדיוק, יש בו רק נתרן וכלור. לא, זה פשוט מלח מהים. יש מלח שמוסיפים ביום. כן, אבל הם טוחנים אותו לרמה כל כך דקה, המלח של השולחן הוא גם עובר הלבנה, והטחינה הדקה הזאת, זה הופך אותו לפחות מלוח, קודם כל. דרך אגב, שימו לב שיש כל המלחים הקטנים שמחלקים בחנויות וכאלה, שימו לב שאנשים מוסיפים המון המון מלח, כי זה לא מלוח. בלי קשר, אנשים היום מוסיפים הרבה פעמים מלח לצלחות, בלי בכלל לטעום את האוכל. וגם דרך אגב, זה ממש עניין של הרגל, כי אני באמת, אני חושבת שעברתי ממש גמילה ממלח. הייתי שמה על כל דבר מלח בצורה מופרזת, ועם הילדים שלי התחלתי מאפס. על הירקות אני לא שמה עליהם מלח, על החביתה אני לא שמה עליהם מלח, וזה מה שהם רגילים. ואם הם אוכלים בבתים אחרים עם מלח, זה לא טעים להם. זה מלוח, זה מדי. זה ממש. אז את המלח אפשר להוסיף לתבשילים, אני לא אומרת לא, אבל שמנסים להפחית קצת בנתרן, שאנחנו צורכים היום כמעט פי 5 נתרן ממה שאנחנו אמורים לצרוך, אז דרך אחת העיקרית הטובה לעשות את זה, זה פשוט לא לשים מלחייה על השולחן. זה לבשל עם המלח, אבל לא לשים את המלחייה שתהיה על השולחן, כי אז באמת אנשים מוסיפים. זה עניין של הרגל, זה לוקח זמן. מלח זה דבר שהוא סופר חשוב לכל מיני תהליכים עצביים בגוף, ולהמון תהליכים בגוף, אבל זה צריך להיות במידה, כמו כל דבר. אז את זה אנחנו נטחן, ואז... אוקיי. אני מחליפה אותו כמעט בכל דבר. מה שאני משאירה את המלח הגס שאני משתמשת, זה נגיד למים של פסטה, לבישול של דברים, כן, שטויות, בתנור, בדיוק. אני רוצה את הסרטון, תעלה. בסדר. כן. אלה הטחינה? שתיהם טחינה. רגע, לא שמתי את הלחות של... להוריד את הצלחות מרק, לא? כן, אני יכול לחוץ את זה במרק של... של בוש. כאילו, הסטודנטים שלי... לא, זה לא נראה יפה. כאילו, השפעתי בית ספר שבוע. מטריות סובה, ובסוף אנחנו נגיש אותו ביחד. זה הדבר השני. יש את הסלט של הקינוע המונבטת, זה משהו שהוא קצת יותר פשוט והוא כזה של הסוף, אז נארגן אותו בסוף אחרי שכל האוכל יהיה מוכן. יש את הרוס ביף, שהרוס ביף מבחינת ההכנה שלו זה לא הרבה זמן, גם בתנור לא כל כך הרבה זמן, אבל זה באמת חשוב שהוא ינוח קצת לפני שאנחנו חותכים אותו, בדיוק. מה עוד? אנחנו עושים בורגר של אגוזים ופטריות, זה גם דבר אחד, ונעשה פסטה, שפסטה זה משהו שיקח קצת יותר זמן, כי גם מישהו אחד יעשה את המילוי, שאנחנו נעשה מילוי של טרד וגבינת קשיו, על אותו רעיון שאנחנו עושים עכשיו, ואנחנו נעשה את זה בצורה של טורטליני. נכין את הפסטה, נמלא את הפסטה, נסגור אותה, נחלוט אותה במים ונעשה אותה אחרי זה קצת עם שמן זית ומערבה ושום. וגם קינוח צריך לעשות, זה קרמבל של קוקוס, צריך להכין את הקרמבל ולחתוך את התותים ונארגן את הכל, יש לנו המון המון עבודה, אבל בטוב, אני אעבור ביניכם. אז כל אחד יעשה משהו אחר? אז כל אחד כן שיתחיל עם מה ש... עוד, נוסיף עוד פעם מהשמן של זה, נוסיף לזה מיץ לימון. יש מה עוד לימון? נטעם אותו, אחרי זה מלמעלה עוד לימונים, לפנות מקום של הפסטה ולהתחיל לפתוח אותה. כן, יש לנו כמה דקות לכן. יכולה שנייה להציץ עליו. לא, אני רוצה להגביר את האש הזה. לא, אני מצאתי דירה, פשוט מי שנפתח. למה אלה? יש לו פתחת אותם? אלה לא פתחת אותם. למה, אני לא נמצא, לא. ואז העברת לכיסאות האלה, אחרי שכבר עשית את הכל במטה, ואז העברת לכיסאות לכיסאות האלה. מה שאני עושה,
יש לך מלוך מדי, או... כאילו במרכיב של המלח זה לא נכון? זה הזריות סובה. מה זה שלך, אתה יודע, כאילו, כמה עם המלח בגור? בעיקרון להקפיץ אותה, לעשות איתם סלטים קרים. מעולות, ממש. אוי, זה מתחיל שיש לי... דקה קשים שופטים. מה אני צריכה לעשות עכשיו, הטיפול של זה, מתחילים עם מעט של ג'ינג'ר, כן, ואז יש עוד אחרונים. שומית. תארו רגע, זה חם. זה בערוץ 11 יש קטנה יותר. בואו נעביר את זה אחורה שם. כדאי לך לראות... באיזה ערוץ זה? בערוץ 11. סבבה, אני אסתכל, תודה. שווה ביותר. מה זה? על תחרות על הבן. חצי שעה. יודעת שהייתי אותו בטלוויזיה? יפה. היה כתבה לשמי אורן. של מנחם הורוביץ. כן, ראיתי. כן, הוא נסגר. יש לך... פשוט לא כלום. בכל זאת שתי מים. זה ממש 5 דקות בתנור. כן, תודה. זה ממש עוד שנייה מוכן. שימיסו זה 60 מיליליטר בטח. קודם כל יש זה, הנה כאן משקל. אבל תעשי כפול, תעשי 120, כי עשינו כמות כפולה. אני צריכה מערוך? כן, עכשיו זה לא יכולות להסתדר גם בי. אוקיי, מתחילים, אנחנו נחתוך את זה ל4. בישראל שדים בצבע לא רוצה שאנשים יראו. מי שרוצה לראות, רוצים שנעשה שנייה עצירה לפסטה, רק לראות איך בסדר, אז נחכה שנייה אחת. עצירה לימודית. יאללה. כן. אפשר, בואי נעשה את זה קודם. נתחיל לפתוח. לפתוח אותו טיפה שהוא יהיה מלבני. ונביא מגבת, נכסה את מה שאנחנו לא משתמשים בינתיים. מה? אגב, זה אחד האורגניזם הכי חכמים שיכולים להיות שיתראים. אנחנו נעשה את הרביולי, אתה יכול לעשות מזה מה שאתה רוצה. יש כאן גם כזה שאפשר לעשות פטוצ'יני כזה או ספגטי, הרחבים או הדקים. אפשר לעשות רק כאלה ללזניה, ואפשר גם למלא את זה, ואנחנו נעטוף אותם לטליני כזה. זה מספיק? הבצק, כן, זה אחלה. לעשות להם את זה ככה? כן, נשים את זה. עכשיו, זה לא חייב להיות מדויק לקטע מלבני, אבל זה פשוט אחרי זה יותר קל ליצור איזה רצף כזה, בדיוק. אוקיי, זה התחלה. אוקיי, אחרי שעשיתי את אחד פעם אחת, אנחנו תכף נעביר את זה לצד השני, כי זה צריך לבוא לצד הזה. אז אני מתחילה להעביר, העברתי את זה למספר 2. 2 זה יותר דק? 2 זה יותר דק, ככל שזה עולה זה יותר דק. מעבירה את זה גם פעמיים. עכשיו כבר לא צריך לקפל. טוב. אוקיי, עכשיו העברתי ל3. ככה הלאה והלאה. זה לאט לאט גם נמתח. אפשר לעשות את זה לבד ואפשר לעשות את זה ביחד, שאחד מחזיק ואחד מוציא. ממספר 3 כבר אפשר להתחיל להעביר רק פעם אחת.
תראי את הכל. זה בצק חזק. כן, הוא ממש בצק גמיש כזה. מה גמיש? אלסטי. אוקיי, עכשיו אנחנו נניח אותו. עכשיו בשביל הטורטליני, השאיפה היא בעיקרון, האיטלקים אומרים שהבצק כמה שיותר טוב שהוא כמה שיותר דק, כי גם אנחנו נמלא אותו, אבל איך שזה ירגיש, איך שזה יהיה לנו... זה אפשר לעשות קישוני, מה שרוצים. מה שרוצים, כן. אנחנו נמלא את זה. של אישה או רק שידע? כן, כן, כן. זאת אומרת, אם אני עושה את זה עם הארוך, אז אני צריכה לקבל ללוש עוד? את לא צריכה ללוש את זה, לא. המערוך עצמו כבר, זה הלישה של זה, כן. תודה. זה חלק מתורת ההיגיינה, שזה יהיה קצת מלוכלך, ואז... אני ממש לא, זה לא מוכן. אנחנו נכניס אותו עם הנגלה השנייה של הרוספיף, כי אני רוצה לתת לרוספיף... כן, הוא לא מוכן. לא, הוא לא מוכן. אתה אמור כן בצורה לטגן או בתנור? אנחנו נראה למצוא אותם בצלמות. רגע, הרוספיף כמה זמן הוא? הרוספיף... אני עליו, בסדר. ננסה לפתוח אותו, שנייה כדי שזה לא... מה זה הבצל הזה פה? זה בצל מוחמץ, זה לקינוע מולבכת. בצל, אני קוראת לו ההרינג של הטבעונים, כאילו ממש בטעם של דג מלוח. וואי, טעים. ממש טעים. זה באמת כאילו היה עם הרינג. בול. לא, אתה לא מאמין, זה כאילו היה עם הרינג. נכון? בואי תעשי מהצד הזה. וואי, זה טעים הוא? או שאת... יאללה, תסובב. בוא סובב. בצד הזה, בצד שני. כל השאר עכשיו לא מעניין. עכשיו לא, שנייה. שנייה. נעשה עוד אחד. שנייה. עכשיו תתני גם את האחרים. עכשיו מעבירים את זה למספר 6. הבנתי, ועד מכניסים. ככה שהם לא יהיו אחד על השני. ושנייה, תביא לי את המגבת. דווקא המגבת טובה, כן. כדי לחסות את זה. צריכים אותה לחסות. בדיוק. הכל, שזה יהיה כזה... רגע, עדיף את זאת, לא מגיע את האבן שלי ככה. לחץ כבר? לא, זה לא רוצה סרטון. סטיל תעשי. רגע, חכה. אוקיי. ולערבב את זה טוב. גם אפשר סטיל, מה הבעיה? כאילו עומד לה, עומד עוצר. רגע. אבל אני רוצה שתעשי כשזה יוצא המצב. אז את לא יודעת, לימור. רגע. גודלי? אוקיי, עכשיו. יאללה, עשי בומרנג של... היה כאן לא, זה כסף, זה עוד... לא יודע. המילוי מוכן לפסטה? יאללה. אני חושבת שאנחנו ניתן לו איזה בחינה קטנה כי הוא יכול... אפשר על זה אפילו. כן, זה היה סך הכל... מעולה. רגע, למה זה? זה מילוי לעונים או לא? זה המילוי שיהיה איפה הסיר השגע פה? אפשר אפילו לשים על זה. להטוטה רצינית. אוי, זה נמתח לנו כבר, קצת יותר מדי. שנייה. בגלל שעשינו את זה הרבה זמן. לא נורא. נראה טוב, מילה. נראה מה טוב. 94. יאללה, עוד אחד. עכשיו
מה זה? זה המבורגר פטריות ואגוזים. אבא שלי היה בעצם, מה יצא עבר להגנה? איזה חבר שלו גייס אותו לעצם. שהוא נתפרד את זה, 14. מה קורה עם עושים עליו? לא יצא כל כך טוב. יש סיפורים מאוד מדהים. איך חפה בשקט, איזה סיפורים חפה. אל תביא לדייך. מה התחלתם בלעדיי? נקנית, לא יצא לך טוב. אבל אני אף אחד לא אמר לך. ירדן, אנחנו צריכים את הכישורים שלך פה בתחום. כישורי הצילום והכישורים. הנה, יש לך חוטא, מה את צריכה? לא, זה בוברן. דני, זה משהו מיוחד בעיר. אוקיי, 2 עכשיו. 2, עשינו רק 2 אבל על 1. 3? על 1 זה 3, לא? אוקיי, קדימה. לא, עשינו עכשיו 2. אם עכשיו זה ככה, לעשות לך את זה. זה, כן, ככה. אוקיי. עכשיו, הלאה, היא מגיעה. שמי אבירה פה? אבל אין לי כוח יותר. זה שלך? שלא יהיה לו... זה ביצה. אני רוצה... כן, זה ביצה. פשוט שמתי בזה טיפה מים כי זה מקליל את החלבון של זה. כן, כן. ממש, אני שמה טיפה, אחרי זה אני עוברת בין האלה. עכשיו... נשים לי אחד על השני. יש לך גבינה. לא, אבל אם אני שמה... אפשר להכניס גבינה? רגע, מה לא עשית פטריות? תמלאי פה, תשימי על זה את זה. ונחתוך. כן, ברור. פטריות ומה עוד? תרד. כזה. שוב בצד. חסר גבינה. אפשר לעשות כמה עם גבינה, אין בעיה. לא זורם פנינה. זורם. לעשות חלק וחלק. יש לנו צפתית, אני חושבת, איזים. למרות שצפתית לא כל כך מתאים. מה הם רוצים? איפה האטריות? האטריות? אוקיי. לא, עוד אחד. נכון, עכשיו כל אחד. יאללה, הנה. אנחנו מתחילים להיות חזקים. לא, נראה לי... לא. מ3 כל אחד אחד. אוקיי. 4, כן. רגע, אנחנו עושים את הראשונים. אוקיי, תתחיל. אוקיי, עכשיו מוכנים. 3, 4, 10. מה אתה רוצה? אבל הם לא הולכים? רגע, אז בואי נעשה אותו כאן. אני אומר לך, הלוואי, והיה בא לנו ראש ממשלה. יש מוצרלה. חשוב את החלק הזה שזה לא יהיה אוויר. זה טוב? שאני אעשה לכם בורנה. יאללה. יש מוצרלה. מוצרלה זה פצצה. מוצרלה. יש עוד אחד, יש עוד אחד. זה קצת יער, אבל כן. עכשיו אפשר לעשות ככה. כן, ואפשר סתם. ואפשר סתם לחתוך גם. עכשיו. גם אפשר להכניס. שלי, אם אנחנו עכשיו עשינו 5 ועכשיו נתחיל לנו 6, אז אפשר קצת לחתוך אותו? כן, עכשיו לעשות אותו לשניים? כן. כי אנחנו נהיה לנו קשה עכשיו. מה זה קשה? הכל מצלח רגע. בדיוק. לא, אבל תראי איזה ארוך זה. כן, אני רוצה לעשות לכם אחד של טורטיליני. מחברת. אני לא מכיר מה אחד. זה? לא שאני מורגע, אבל הוא בהפשעה. בגלל האוכלוסייה, הבית של היועץ המשפטי לממשלה, אבל עד שמישהו אתה מבקש שהוא אמר שזה תהילה, תביא טיפה מלח. תשרה להדס, היועץ המשפטי, גם ביבי התקשר אמר לעצמי, זה בסדר, אמרו לו אני רוצה אישור של היועץ המשפטי לממשלה. אני יכול להתקשר על הביבי, מה זה? זה היה מה שהכינה קשו. לא, זה. קשו, זה? זה הקשו? בסדר. תקשיב טוב, הוא אמר עכשיו העדות שלו אמרה שהוא מוכם על ביבי, הוא מוכם עליו והביא לה את השמפניות שביבי יוכל לעבוד, זה היה אפשר מידה או הוא יוכל לעבוד, שבקליפה הוא עמוד. טוב, יאללה. עולם. 30 שקל, 50 שקל.
כמה זה 20 אגורות לבקבוק? יש לנו 2 פה מוכנים. יאללה, בוא נלך. יאללה, בוא ניתן עבודה. נתח של אור, חתרתי יד בפנים. אני בכלל עובד על אחד הרמות. זה רוטלי! זה בעיה, אני שמאלי. זה לא... עצות, עצות. עצות. איזוליר בנד. הגבינה כבר נגמר לדעתי. נגמר? כי זה נראה פה לבן כזה. איפה שלך? לא יודעת. איך פה מרק? איפה את יושבת? פה יש מרק, אתה רוצה? תגידו לי אם זה תמיכה לא יפתיע. אמא, יש בזה פחות מכדור מוצרלה על הכל. כן, אני אעשה את ה... יש לי גם יבש, מה עבדתי אצלך? יבש או לא, נראה לי צריך. אני גם רוצה מרק. טוב, רשימת רכיבים, אז השאיפה היא שזה יהיה כמה שפחות רכיבים. מה שיש אותו הכי הרבה נמצא בהתחלה, אז כאן נגיד ברוטב סויה, מים. כן, מים זה יש ברוטב סויה כמעט בכל הרטבי סויה, משהו כמו 15% של פולי סויה, זה הכל. השאיפה היא שאנחנו נכיר את כל המילים, שלא יהיה כל מיני אי למיניהם, ושזה לא יהיה כל מיני שמות מוסתרים, כמו כל השמות של הסוכרים למיניהם, שנראה לנו שיש איזה 2 סוגים של סוכרים, אבל יש בסוף הרבה. אז סתם הבאתי לדוגמה סויה, כי סויה זה משהו שמשתמשים בו המון בבית. אז הסויה הזאת יש בה מים, פולי סויה אורגניים 15%, מלח ואלכוהול. זה מה שיש בה. בסויה הזאת, עכשיו, במקרה שתיהם הם סויה ללא גלוטן. סויה חלבון סויה שעבר הידרוליזציה, זה אפילו לא הפולי סויה עצמם, זה החלבון של הסויה. הסויה משמשת בהמון דברים בתעשייה, את הקמח, את השמן, אז מכניסים את זה להרבה דברים, זה אפילו לא הפולים עצמם. מלח, צבע מאכל טבעי קרמל, זה סוכר שמוסף לזה, בנוסף לזה גם סוכר לבן. ושני משמרים, E270 ו-E211. אז במבט חטוף שמסתכלים על זה כבר אתה יכול להסתכל ולדעת מה... בדיוק, הם אמורים לתת לנו אנרגיה, אבל הם יותר זוללי אנרגיה מאשר... הנה, אמרנו שהרכיב הראשון זה הרכיב שיש אותו הכי הרבה. אז כאן הרכיב הראשון הוא שוקולד, שוקולד חלב. עכשיו תראו כמה סוכרים יש בחטיף אנרגיה הזה. אז יש שוקולד חלב, ששוקולד זה סוכר בפני עצמו, פתיתי דגנים, סוכר לבן, קמח אורז וקמח חיטה, שניהם הם קמחים שהם מאוד פחמימתיים, אז הם נחשבים לסוכרים, לטה צהורה, מלח שולחן, סירופ קרמל, זה 4 כבר, סירופ גלוקוזה, 5, סירופ פרוקטוזה, 6, פתיתי דגנים מלאים, שיבולת שועל, בוטנים, סוכר לבן, 7, שומן קוקוס, פתיתי תירס, לטה צהורה, דבש, זה כבר סוכר שמיני שיש כאן. סוכר עם סוכר. מלח שולחן, סירופ קרמל, כי לא היה קודם מספיק סירופ קרמל, אז הוסיפו, מתחלף וחומרי טעם וריח. אז יש כאן 9 סוגים שונים של סוכרים. בחטיף הקטן הזה. לא לקנות. אז נגיד, הוא לא משהו. הדבש, מייפל, סילן, אז יש גם את הסוכר קוקוס, שהוא סוכר שהוא, תעבירו את מה שתתאמו. הוא סוכר שעשוי מהצוף של פרח הקוקוס. טיפה, כן. גם סוכר דקלים, לגבי סוכר דקלים יש סימני שאלה אם טוב או לא טוב. כל סוכר בסופו של דבר. נכון, כל סוכר הוא סוכר, והוא מעלה גם את המתוקה פי כמה וכמה מממתיקים אחרים. היה לי צמח בגינה שזה לא ממש כן. והסוכר קוקוס יש לו טעם אגוזי טיפה מאוד מאוד עמוק. מאוד עמוק. אפשר בעיקרון להחליף אותו אחד לאחד עם סוכר רגיל. חיסרון שלו זה המחיר שלו.
אבל גם עכשיו, כבר עכשיו, המחירים יורדים בצורה משמעותית של כל הדברים, זה פשוט מדהים, איזה כיף, אפשר למצוא את הכל כבר באמת מחירים שפויים. תודה לך ככה, סתם לא. נגיד, שותה קפה וממתיק אותו, תמיד ששווה לצאת מהסדנאות האלה עם דבר אחד קטן, משהו קטן, כי אף פעם אי אפשר לזכור מכל מה שאמרת. רגע, תשאירי את זה לחתולים. קילו קטן, 2. כן, זה בצל מוחמץ, בצל הרינג או משהו כזה, כל אחד עם משהו קטן תודה רבה. תודה לכם. בואו נעשה את זה.